ארץ שיושביה היא אוכלת, וזבת חלב ודבש ותכלת. לפעמים גם היא עצמה גוזלת את כבשת הרש. שב החצב, לבן לפרוח, שם בדרך יחידי, והיסמין ישיב ניחוח. שדות הזמן שלה, האבודים. יש הרבה חיות שמסתובבות בשירים שלי, אבל דרכם אני גם מדברת על הטבע האנושי. עצמתי עיניי לראות את החושך שבי, והוא, כעשן מחסה, בריחותיי אל תוכי. אינני יכול לעלות מעצמי, אל האור המלא, הרומז, מגובהי אל עומקי. שירים שכתבו אחרים אני אוהבת יותר. אני נשארת בשקט, ומחנק הגרון משתחרר. אני נשארת. לפעמים אני רוצה שכולם ילכו. הייתי אומר שהשירה נעשתה ספקנית יותר, קרה יותר, אולי הייתי אומר אישית יותר, הנושא הלאומי שכח, ירד קצת לתקופת מה. כל הזמן אני ערפל, אמרה ססיליה, ובהרים כבר היה למעלה ורוד. כל הזמן אני ערפל בתבנית, וכשאני מתאמצת, אני מרגישה משקעי סימנים. אין לי כמעט כלום, אבל הכלום הזה הוא שלי. בשעות הפנויות לחלום, אתה יכול לחלום איתי. ואז אתה בא בחלום, ואני אז כמעט קרובה. במקום אשר אין בו מקום, הייתי יכולה להיות איתך. גם למראה נושן יש רגע של הולדת. שמיים בלי ציפור, זרים ומבוצרים. בלילה הסהור מול חלונך עומדת, עיר טבולה בבכי הצרצרים. במלחמת השחרור נוצרה השירה בתוך המלחמה, אבל היא נוצרה לפי דעתי בגלל הזדהות מוחלטת של המשוררים עם המלחמה. ציפור, מה את מזמרת? מישהו אחר מזמר מגרונך. מישהו אחר חיבר את שירך, שר בבית דרך גרונך. ציפור, ציפור, מה את שרה? מישהו אחר שר דרך גרונך. מה לך בחוץ, ילדה? מנוח לא מצאה רגלך? ציפור פצועה, חזרי אליי, ושובי לביתך. האזיני לקולות, הרעם על גגות בתים, מכל סופה שמרי נפשך, שובי לביתך.